שלום, היום נדבר על איך מכניסים תינוק חדש למשפחה, או איך מחלקים את הזמן בין יותר שותפים. משפחה גדולה זה כיף גדול, כמאמר השיר ילדים זה שמחה. אבל כיצד ניתן לחלק את הזמן באופן בו עדיין יהיה מקום לכל אחד מבני הבית? נשמח לטיפים קצת ממך על איך לנהל נכון, איך לתכנן נכון את אחר הצהריים כשהבנות פה חוזרות. הילה עדיין אין לרצף שינה של מעלה משעתיים וחצי, שלוש. האם להפריד אותה לגמרי? כל הזמן כאילו לרצות שהיא תישן בזמן ש... הן נמצאות, או אולי קצת כן לערב אותם, איך החיבור הנכון, איך בכלל מכניסים תינוק חדש למשפחה, בצורה ש, שלא תפריע לאחים, ואפילו הם יכילו את, אותה ב, ב, בכיף, בשמחה. כרגע הדברים הולכים טוב, פשוט זה תחילת הדרך, וכל טיפ יכול לעזור. מילת המפתח בעיניי שותפות. אז מהי שותפות? שותפות היא לדעת לחיות ביחד, זה לא אני במקומך או אתה במקומי. שותפות זה לא הרצון לראות באמא איזשהו תמנון רב זרועות, שבאמת יכולה באופן תיאורטי לספק את צורכיהם של כל בני הבית בעת ובעונה אחת מתוך שפע אינסופי שקיים אצלה. שותפות זה אומר שכל בני הבית שותפים אחד בחיים של השני, שותפים אחד בצרכים של השני, שותפים אחד ברצונות של השני, וביחד מקיימים איזשהו מרחב שהוא משותף לכולם. אז איך עושים את זה? זה אומר, למשל, שאין תפקיד למישהו מסוים שרק הוא עושה את התפקיד הזה, נניח, אמא מאכילה את התינוק, ולכן היא עכשיו לא יכולה לעשות עם הילד שיעורי בית. לא, אמא יכולה להאכיל את התינוק היום, ובד בבד, ילד יכול לעשות שיעורי בית, אבל יכול להיות מצב שבו ילד בוגר מאכיל את התינוק, ובזמן הזה, אמא יושבת עם ילד צעיר יותר להכין שיעורי בית. זוהי שותפות. מילה נוספת שאני רוצה להוסיף לדיון הזה היא מילה ליווי. אנחנו מכירים שלאה ילדה ליעקב אבינו, בן שלישי, היא קראה לו לוי. והיא אמרה, עכשיו ילווה אליי אישי. והרעיון הוא באמת שכשיש כמה ילדים במשפחה, צריכים להיות גם כמה מבוגרים שעושים את העבודה. לא סביר שוב, כמו שאמרנו, שאמא תהיה תמנון רב זרועות, אלא שיהיו מספר מבוגרים במשפחה, שיוכלו כולם ביחד לתת מענים שונים בזמנים שונים. מכיוון שהמשפחה היום היא לאו דווקא שני בני זוג ממינים שונים, אלא יכול להיות גם משפחות חד-הוריות, אז הליווי לא חייב להיות של בן הזוג, הוא יכול להיות של הורה, הוא יכול להיות של דודה, הוא יכול להיות של סבא וסבתא, הוא יכול להיות של חברה טובה. ובלבד שבשעות מסוימות, ישנם יותר מבוגרים שיכולים לספק את צורכיהם של הילדים. המילה השלישית שאני רוצה לדבר עליה, ואני חושבת שהמילה הכי חשובה, היא שלמות. מה זה בעצם שלמות? שלמות היא לא להרגיש רגשי אשמה. זאת אומרת, לא לחיות מהבוקר ועד הלילה בתחושה של אוי, לא נתתי, לא עשיתי לתינוק אמבטיה, כי הייתי חייבת ללכת לקניות. זה נורא שלא הספקתי לקנות היום חומוס, כי הייתי חייבת לעשות שיעורי בית. אלא באמת להיות מתוך איזשהו מרחב של שלמות שמבין, שבכדי לקיים משפחה גדולה, משפחה באמת בעיניי כיפית ומלאה, שבה יש הרבה מאוד דברים נפלאים שקורים בין בני המשפחה, אז דברים אחרים אולי לא קורים, אבל קורים, כל הזמן קורים דברים. ואם לא הספקתי דבר מסוים, או לא עשיתי אותו בדרך שחשבתי שהיא הדרך האידיאלית, העיקר לא לחיות עם רגשי האשמה. ולהבין שאם אני לא קראתי כאימא סיפור לילד שלי, אבל את הסיפור קרא סבא, סבתא, בן זוג, את הסיפור לילד הצעיר קרא הילד הבוגר יותר, זה נפלא לא פחות. ובזמן הזה אני עשיתי משהו אחר ששוב הוא נפלא לא פחות. חיים מתוך שלמות, ללא רגשי אשמה, הם נכונים בכל סיטואציה, אבל בטח כשמגיע ילד חדש למשפחה. אז אחזור ואומר, עבודה והתבוננות על המשפחה כשותפות של כל השותפים, ליווי של מבוגר נוסף בשעות מסוימות שבהן צריך
עוד מישהו שייתן מענים, ולחיות בשלמות. זה הסוד לחיים מלאים במשפחה גדולה ומלאה. עד כאן תוכניתנו להיום. בפעם הבאה נמשיך ונעסוק בתינוק החדש של מגיע משפחה מהיבט נוסף שהוא קנאת אחים. להתראות.